התורה לפעמים מחזיק. טוב, אני מצלם לפני כן על כל פנים. אני מצלם לך את האמבטיה לפני כן. ביקשת שאני אצלם. בטח, אני צריכה להראות. אז אני מצלם. גברת, מה, את שיפוץ לי כאילו? כן. אני אוהבת. כל הכבוד. אני אוהבת, אני אומרת לך שאני אוהבת. בוא נה, משהו. תחליקי אותו יותר קצת, כן. יפה. אם את רוצה לעשות אותו חלק, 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 תקחי נייר, לא נייר, סמטות. סמטות עם טיפה מים. זה? אבל זה לא מגדל את זה, אתה... מחליק אותו, עושה אותו חלק, חלק, חלק. את לא צריכה ללטש אפילו. טוב, צילמתי לך, הנה החלודה פה, הזה כאן, כאן.